אייל ברמסון, סגן ראש המועצה. אולי הרב יפנה לראש הממשלה, לנשיא המדינה, לרמטכ"ל, שייתנו לנו סוף סוף לשים פה מעלון, מדרגות לנכים. מעלית, מעלית. באים לפה, מעלית, באים לפה אלפי נכים ולא יכולים לעלות. למה? כי הממשלה שלנו לא נותנת לנו לעלות ואז כולם צריכים לסבול. אולי הרב יפנה אליהם שיעשו משהו בדבר. בלי נדר, נשלח אולי מכתב מהלשכה. כן. אנחנו רואים את המצב. תודה רבה.